והדבר השלישי, אנחנו דיברנו על אובדן כוח אדם, אנחנו מדברים על אובדן אדמות, שזה כל האובדנים האלה, האובדנים הכלכליים האלה הם אובדנים מבחירה. זאת אומרת, אנחנו בחרנו שלא להחיל ריבונות על שטחים שהם שטחים שאנחנו מתייחסים אליהם כשלנו, אבל לא מבחינה משפטית. כמובן שהתייחסות משפטית יכולה לשנות את ההתייחסות של קונים והתנאי ושל צרכנים. האובדן ההון הוא אובדן גדול שלא סופרים אותו. כשיש סדר חברתי, יש זכות קניין, שהזכות הזו לא נאכפת ביהודה ושומרון. הרבה שמדברים על זכויות אזרח, זכויות אזרח זה מושג של ארגוני שמאל. וכשמדברים על זכויות אזרח, הם לא באמת מדברים על פתרונות למאות אלפי אנשים שנמצאים באמת במצוקה, ביהודה ושומרון. ושום פתרון שמציעים בשמאל לא מציע פתרון אמיתי לערבים ביהודה ושומרון. ולא שאני כאן נציגם ורוצה להטיב את מצבם, אבל אני אומר, אין לי ספק שהחלת הריבונות היא אפשרות טובה בכל אחד מהמרכיבים הכלכליים שאני מציין כאן, היא אפשרות טובה לערביי יהודה ושומרון. כי דבר אחד בטוח יקרה להם, תהיה להם זכות קניינית. כמו שיש בחוק הישראלי, הזכות הזו, מה שהיא עשתה לדרום אמריקה בתקופה מאוד קצרה, היא העלתה את השווי השוק, השווי השוק של הנכסים בכלל, אי אפשר להגיד באחוזים, כי זה היה מאפס. כי כשהאדמה היא לא שלך, היא לא שלך בטאבו, אתה לא יכול למנף את השווי שלה, אתה לא יכול ללכת לבנק ולקבל הלוואה כנגד הבית שלך, אז אין שווי לבית שלך. אבל כשאוכפים את זכות הקניין ואוכפים אותה על יהודים ועל ערבים, אז בעצם נותנים אפשרות לגייס כסף כנגד העלות של הקרקע. וזה אובדן הון שקורה עכשיו. שבעצם גם העשירים, יש בורסה חלשה מאוד לפלסטינים, אבל גם העשירים הפלסטינים, ויש הרבה כאלה, יש לא מעט כאלה, אף אחד לא משקיע את כספו בבנקים ישראלים או בבנקים שמדינת ישראל מרוויחה מהם משהו. אבל זה לא היה ככה תמיד, וזה לא חייב להיות ככה. כי השוק הכלכלי לא מתנהג לפי אידיאולוגיה, הוא מתנהג לפי מחירים. וכשאנשים יבינו שכדאי להם, אז הם יפקידו את הכסף איפה שכדאי להם. ואם הם יפקידו את הכסף, אנחנו מדברים על מכפלה של שווי קרקע, של תכפילו את מספר משקי הבית הערביים ביוש בשווי הקרקע שתיקבע להם תהיה אשר תהיה, זה הון שהוא יכול להיות מנוהל על ידי מדינת ישראל. בכל התחומים האלה זה הפסד כלכלי. באמת שדיברתי עם כלכלנים לקראת הכנס הזה ושאלתי איך אפשר לתקוף את זה ואיזה מחירים אנחנו מפסידים מהחלה, איזה מחירי כלכלי אנחנו מפסידים מהחלת הריבונות על יהודה ושומרון. האמת שאף אחד לא יכל לחשוב על סיבה, על דבר אחד כלכלי שאנחנו מפסידים מהעניין הזה. כולל לא הצורך בהשקעה בתשתיות ביהודה ושומרון, כי ההשקעה בתשתיות ביהודה ושומרון, כמו ההשקעה בתשתיות בכלל, היא ההשקעה הכי כדאית שמדינה יכולה לעשות, והיא תמיד מחזירה את עצמה. בטח כשאנחנו סופרים את הרווח של קרקעות מאוד יקרות שאנחנו יכולים לקבל, שאנחנו בעצמנו מורידים את המחיר שלהם היום, כשאנחנו לא שולחים לשם אזרחים, שהם סובלים ממצוקת דיור במרכז הארץ, אנחנו לא שולחים אותם לגור שם. אז המחיר הזה שאנחנו בוחרים להפסיד, הוא כאין וכאפס לעומת העלות שנדרשת, המחיר שנדרש להשקעה בתשתיות ביהודה ושומרון. אני מציע שאני לא רוצה לסבך אתכם במספרים נוספים, אני מציע בשלב הזה לפתוח את זה לשאלה. כן. באמת יש לנו זמן, יש שלוש שאלות. וואו. שלושה. כן. בוא לפה, כאן מי שצריך שאלות ליד הדובר. אני רוצה להגיד משפט, איך אני מנסח אותו בתור שאלה, אבל יש עכשיו מחאת דיור
ומתברר, יש עכשיו מחאת דיור, ומתברר שסיבה משמעותית זה ההקפאה ביהודה ושומרון, שמעלה את מחירי הדיור. ואני קורא לימין בישראל לצאת למעלים האלה ולמנף את הנושא של מחאת הדיור כדי להסביר לציבור שזה בגלל ההקפאה וזה בגלל השמאל וזה בגלל שאנחנו מפייסים את הערבים והמחירי דיור עולים ואין לצעירים איפה לגור. אז להכות על הברזל כשעודנו חם. והשאלה היא, מה לעשות בנידון? יש עוד שאלה? אז רגע, נוסיף עוד שאלה. אחת מה... משהו הקדים אותי, אני רוצה להגיד, אבל מי שזוכר את הפשיטת רגל של חפציבה, אחת הסיבות שממש גרם לפשיטת רגל, שהחברה בנתה בביתר עילית מאות יחידות דיור ומודיעין עילית ושלום עכשיו בחסות בגץ עצר את הבנייה, ורבותיי זה גורם הפסד אדיר לחברה. כן, אבל אנחנו כמו שאתם שמים לב אנחנו תמיד מתביישים לדבר, אנחנו לא מדברים על המחיר הכלכלי שזה דבר שבכל מקום בעולם משכנע יותר מסיבות אידיאולוגיות שמדברים בציבור רחב, והכסף עושה את שלו. אני רק אזכיר, אני אתן לכם דוגמה, בארצות הברית הרפובליקנים עשו מחקר והם גילו שכל 6,000 דולר שיש למשפחה שמנוהלת בבורסה מעלה את הסיכוי בעשרות אחוזים שהם יהיו רפובליקנים. אוקיי? יש קשר הדוק בין זה שיש לך כסף בבורסה לבין שאתה מבין העמדה הפוליטית שלך. זה דבר ידוע ונחקר בכל מדינות העולם ואנחנו מתעלמים ממנו, אבל צעירים בהחלט השתכנעו בנימוק של מצוקת דיור והפתרון דיור שנמצא מתחת לאף שלנו ואף אחד לא מדבר עליו במונחים של פתרון דיור. זה נראה כאילו הוא מביש כי יש סיבות יותר גדולות. מה זה במקום אברהם אבינו תגיד חשבון הבנק? אבל כן, גם חשבון הבנק הוא פקטור, והוא יכול להיות משכנע מאוד. מניסיון אני אומר לכם, במקומות כאלה שלא, לא בחברון, במקומות אחרים בארץ. הנקודה שציינת מאדם סמית, זה לא התחיל מאדם סמית, זה התחיל מההלכה שעניי עירך קודמים. אני חושב ששמעתי מספיק הרצאות של רבנים שתמכו בעניין שהוא הנחת יסוד. אני לא חידשתי לכם כאן משהו, אני רק אומר ששוב בשיח הציבורי אנחנו מתביישים להגיד את זה ואנחנו מתנצלים על זה שאנחנו לא תומכים בזכויות האדם באשר הוא ומעדיפים יהודים. זאת אומרת, זה מה שחשוב לדבר על זה, גם על זה וגם על האספקט הכלכלי. תודה לכם, ערב טוב.